יפית המקסימה שלנו. היום הוא יום מיוחד, הוא יום פשוט מושלם. היום שבו לפני מספר שנים הגחת לעולם. לא אשכח את פנייך הרכות מביטות בי באהבה, זהו היום המאושר ביותר בחיי. בו הפכת אותי לאמא, ומאז חיי באין סוף רגשות מלאים נחת. יפית המקסימה שלי, מה נוכל לאחל לך ליום ההולדת שלך? הרבה בריאות, אושר, חיים טובים, נחת, זוגיות טובה, פרנסה טובה, שכל משאלות ליבך יתגשמו. אנחנו מאוד אוהבים אותך ומתגעגעים אלייך, והיינו רוצים שתהיי פה, שנחבק אותך וננשק אותך הכי חזק שבעולם. הנה יעקב ושלב מצטרפים אליי לברכה. עם החיוך המקסים שלהם, הם תכף יגידו לך כמה מילים. אוהבת אותך מאוד, מתגעגעת מאוד. רוצה שתהיי פה לידי, לחבק אותך ולנשק אותך, אבל זה יקרה עוד מעט. אז הנה יעקב. מזל טוב, עד 120, אוהב אותך, מתגעגע אלייך, כל כך רוצה לחבק אותך, ואת חסרה. מאוד מאוד מאוד. שיהיה לך עד 120, עם המון אושר, בריאות ואהבה. מזל טוב, אחותי היקרה, עד 120, אושר, בריאות, הצלחה, פרנסה וזוגיות, ונקווה שתחזרי עם אמא הביתה. אוהבים אותך. מאוד. שלום יפית, רצינו להגיד לך מזל טוב, שאנחנו מאוד מתגעגעים, ושאנחנו אוהבים אותך מאוד, ושלוש, ארבע, מזל טוב ליפית. לא טוב, תגידו עוד הפעם. מזל טוב ליפית, אוהבים אותך. כמה אתה אוהב אותה? הרבה. כמה הרבה? הרבה. מאוד. כמה מאוד? מאוד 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 מאוד. איזה כיף. ואופק, כמה את אוהבת יפית? זהו מאוד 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 מאוד. ביי ביי. יפית, מזל טוב. עד 120, התגדלת בעוד שנה, הזדקנת בעוד שנה, את חסרה המון, מתגעגעים אלייך, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, שמחה, אושר, נחת. עכשיו אתה. יפית, מזל טוב, מתגעגעים אלייך, שתזכי להרבה דברים שאת רוצה, ותהני ותמשיכי לקייף לך שם בארצות הברית, בחול. אוהבים אותך. ניר. סבתא, תגידי. מה להגיד? מזל טוב. מזל טוב, ממי. נו, איפה את? למה את באה? למה את באה? נו. אנחנו מצטערים שהראל חסר, ורונן הם ימשיכו. לקייף לך שם בארצות הברית, בחול. אוהבים אותך. ניר. סבתא, תגידי. מה להגיד? מזל טוב. מזל טוב, ממי. נו, איפה את? למה את באה? למה את באה? נו. אנחנו מצטערים שהראל חסר, ורונן הם ימשיכו, נשלח בנפרד. ניר, תגידי יפית מזל טוב. מזל טוב. תגידי, אני התגעגעתי אלייך. התגעגעתי אלייך. את באה. יאללה יפתי, המון המון מזל טוב, אושר, שמחה, נחת, כל הטוב שבעולם שאני רוצה לילדים שלי, אני רוצה בשבילך גם. יאללה, תגידו מזל טוב. מזל טוב! יפית, מזל טוב, עד 120, כולם מתגעגעים אלייך, שיהיה לך אושר, בריאות, פרנסה, שאבא יפסיק להסתלבט עלייך. עכשיו סבתא. סבתא בירכה כבר. וזהו, אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם. מזל טוב, יפיתוש. רצינו להגיד לך מזל טוב עד 120, הרבה אושר, בריאות, התגעגענו אלייך, רוצים לראות אותך בזוגיות כבר, שיהיה לך בעל, ומה עוד אפשר לאחל לך? את כל הטוב שבעולם,
ורוצים כבר לראות אותך, מתגעגעים אלייך. שנה הבאה אני ואמא נבוא ביחד. ושי, נראה, אולי נקרא לו גם כרטיס. זהו, עכשיו תורך. פיתוש, הרבה מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, הצלחה. תעשי חיים, שמרי על עצמך ומתגעגעים. ביי, מזל טוב. מזל טוב. בוקר טוב מארץ ישראל. שיהיה לך המון המון מזל טוב. אוהבים אותך פה מארץ ישראל הרחוקה. כבר שנה את לא איתנו, בחגים, בשבתות, אבל את איתנו בלב. שיהיה לך המון מזל טוב ממשפחת גולן היקרה. יאללה, תעשי סטופ. נו. יפיתו שלנו, מזל טוב ליום ההולדת שלך, אפילו מצפת הרחוקה, מאחלים לך הרבה מזל, הרבה הצלחה בדרך שלך, אוהבת אותך הכי בעולם, מתגעגעת אלייך המון, שיהיה לך מזל טוב, ילדה יפה. ביוש. פיתוש, מזל טוב עד 120. אני מאחלת לך אושר, הצלחה, בריאות, שבעזרת השם נראה אותך השנה מתחת לחופה, שתצליחי באמריקה ומה שאת עושה שם בעבודה ובכל תחום אחר בחיים, שכל דרך שתלכי בה תהיה דרך מוצלחת. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אוהבת אותך המון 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 המון. אוהבת אותך, מזל טוב. וגם משה מאחל את כל זה, אז אוהבים אותך מאיה ומשה. יפיתוש, שיהיה לך המון המון מזל טוב לגילך, את מחליפה קידומת והתבגרת, בעזרת השם תתחתני ושיהיו לך ילדים מתוקים בעזרת השם, שתצליחי בחוץ לארץ ותחזרי אלינו בריאה ושלמה ונבוא ולעשות לך שמחה בעזרת השם, נשמח אותך ואנחנו אוהבים אותך מכל הלב, שיהיה לך המון המון מזל טוב, נשיקות ממני, מאושרי, מהילדים, מדניאל ונאורי. ביי. המון המון מזל טוב בובה, עד 120 לשמה, אוהבת אותך, בריאות, אושר, שמחה. Love you. תחמודה. יפית, תחמודה, המון המון מזל טוב. אוהבים אותך, מתגעגעים אליי. מאוד מתגעגעים אליי. תשלחי לנו כרטיס, אנחנו רוצים... עכשיו אפשר מסודר? חתונה, אז לא יעזור לך. לא לך. כל צמר, נתחיל ליד. כל אחד יגיד משהו ואז זה. כן. מהממת, מזל טוב ליום הולדתך, אושר, בריאות, הצלחה, זוגיות, בעזרת השם, וזהו. שתהיו מאושרת. יפיתוש חמודה שאנחנו מאוד מתגעגעים אלייך ולא מאמינים שאת כבר בת 30, לא נתפס שאת ילדה כזאת גדולה ואנחנו ממש מתגעגעים, תשמרי על עצמך ושיהיה לך המון המון מזל טוב. אנחנו כרגע בספר תורה של סבא וגם הוא זיכרונו לברכה אהב אותך מאוד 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 וכולם מתגעגעים והוא בטוח מוסר לך שיהיה לך הכי מזל טוב שבעולם וזהו, עכשיו אני מעבירה את הפיתוש. יאללה, שמעון. מזל טוב, עד 120, הרב בירך אותך שתתחתני השנה, אז לא יעזור לך שום דבר. תיזהרי שזה לא יהיה יהודי, אלא רק יהודי. אם ברית מילה או עליק, אם לא, זה מזל טוב עד 120. בריאות, הצלחה, אושר ואושר, שתחזרי כמו שצריך, שתערי רזה ויפה, ותמצאי את חלום חייך, את גבר חייך, ונשיקות ובאמת מזל. יאללה, אסתריקוש. יכול להיות שאני אבוא לחתונה שלך, בטיסה ראשונה בעזרת השם. כרטיסי טיסה לכולנו. אני אבוא הרבה לפני החתונה, יפי. גם אני, בעזרת השם, לניו יורק ניפגש. אנחנו נבוא במחלקת עסקים. ערן. תגיד לה משהו. תנו לו לדבר. שיהיה לך שמחה, אהבה, בריאות, יאללה, יריב וינקלר. מזל טוב, תחזרי בהקדם, 30 זה גיל יפה, זה גיל מרכזי, תעשי חיים כמה שיותר ויאללה תתחתני. מתן, תגיד מזל טוב ליפית. יפית. הוא כבר לא זוכר אותך יפית, אבל הוא מוסר מזל טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת ליפית. יפיתוש אהובתי, אני מאחלת לך המון המון מזל טוב ליום הולדתך.
המון בריאות ואושר ואהבה וכל מה שתרצי יתגשם. תמשיכי להגשים את עצמך ותדעי שאנחנו מאוד אוהבים אותך ומתגעגעים אלייך. במיוחד אני מחכה לבוא בקרוב לראות אותך. וזהו, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, נשיקות ומלא מלא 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 אהבה. ליפית המתוקה, מזל טוב במלאות לך 30 שנה. אנחנו מאחלים לך הרבה אושר, שמחה, שתצליחי, שמחה, בריאות, הצלחה, בן זוג מתאים לך, שהשנה תתחתני בעזרת השם, ותתיישבי איפה שאת רוצה, או בארצות הברית או בישראל, העיקר שיהיה חתונה. אני זוכרת כאילו שאתמול נולדת, בינך לבין רעות הפרש מאוד קטן, חודשיים 3. את אותו יפית שתהיי תינוקת ועכשיו. אני מאחלת לך הרבה הרבה אושר מכל משפחת ברק, מירב, מיטל, מאיה, לירן, רעות, כל החתנים, כל הנכדים ורחל ברק. ציון. ביי מתוקה. יפיתה, מאחלת לך מזל טוב, אושר, שמחה, שתעמדי תחת חופתך שנה, בריאות, אהבה, הצלחה, ותחזרי לארץ כבר. מזל טוב. אני נוסעת לפראג מחר בלילה בעזרת השם. כן. יאללה אימא. ביי, שיקות. תקליט? בטח. עכשיו. ליפית המקסימה, מאחלים לך המון מזל טוב וליום הולדתך ה-30 והעגול, שתרבי נחת, באהבה רבה ובזוגיות טובה. מאחלים לך את כל האהבה שבעולם, ומתגעגעים אלך מאוד מאוד מאוד. אוהבים אותך. מכאן ישראל ללוס אנג'לס. תאמין, יפית, תזכרי של פיני, את זוכרת? כן? זהו. תצחקי. הוא מצלם פשוט. אוהבים אותך. סיימת. יפית, מזל טוב. עד 120. תתאפקי, עוד מעט אנחנו באים. אני אתחיל להכין עוד פעם סנדוויצ'ים בבוקר עם גבינה, הרבה שומן. שתוסיפי קצת שיהיה לך חם בחורף שמה, ותהנו ותתאפקו שעוד פעם אני אבוא לשגע אתכם. הרבה מזל טוב. ביי, אוהבים אותך. היי יפיתי. רוצים לאחל לך המון מזל טוב ליום ההולדת. שתהיה לך שנה נהדרת, מלאת הרפתקאות, שמחה, סיפוק ונחת. מאחלים לך שתהיי מאושרת, שתגשימי את משאלותייך ותגשימי את עצמך. אנחנו מאוד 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 מתגעגעים אלייך ורוצים לראות אותך כבר. ושולחים המון אהבה, ויש לך גם דש חם מאייל ומבארי הקטן. אוהבות אותך מאוד מאוד. ביי.